אז איך לדעת בוודאות אם הוא מתחרט שהוא איבד אותך? אחרי שנפרט מישהו, או כמובן כשהוא עזב אותך, אז תמיד יש את התחושה. אני חייבת לדעת, הוא עדיין חושב עליי, הוא מתחרט שהוא איבד אותי. אולי את רוצה לדעת כמה להשאיר את הדלת פתוחה, שאולי הוא רוצה להיכנס. אני רוצה לדעת כמה. אז השאלה היא לא אם הוא באמת מתחרט שהוא איבד אותך, אלא האם באמת כדאי להשאיר את הדלת פתוחה, ומה הסיבות הנכונות להשאיר את הדלת פתוחה. אז אני שרנו, אני מנטור לדייטינג, לזוגיות, עוזר אנשים לחזור לציר הכוח. אם אתם אוהבות את הסרטונים, תעשו לייק, תשתפו, פעולה קטנה לכם מאוד תעזור לי. אז, מה הסיבות? אני אתן לכם את הסיבות. מה הסיבות? או מה הסיטואציות שבהם הוא באמת מתחרט שהוא איבד אותך? אז קודם כל, יכול להיות שהוא היה סיטואציה מיוחדת בחיים שלו, שזה הסיבה בעצם לפרידה. כלומר, היה לו בעיות כלכליות, היה לו בעיות נפשיות, היה לו כל מיני בעיות אובייקטיביות של אותה תקופה, של פאזה מסוימת בחיים שלו, שגרמו לו לדחוף אותך ממנו. אבל ברגע שהלכת והוא נשאר עם עצמו, באיזשהו שלב הוא מתחיל להתגעגע, והוא מתחיל להרגיש שהוא איבד אותך, כי היה כיף איתך. כי הבסיס הוא שהיה כיף איתך. הדבר השני הוא, שאולי הוא פגש אותך, זה מתאים לבחורים צעירים, אולי הוא פגש אותך מוקדם מדי בחיים שלו, הוא לא מוכן למחויבות, הוא מפחד מדי, הוא לא יודע מה קורה איתו, הוא עוד מבולבל, הוא עוד לא מבוסס גם כלכלית, לא יודע, ולא התאים לו, והוא היה, ועכשיו הוא התחרט, ויכול להיות שעכשיו הוא במקום אחר בחיים שלו, והוא חוזר כשהוא במקום אחר. הסיבה השלישית יכולה להיות שהוא מפחד מדי ממחויבות או מלהתחתן, כן, או מזוגיות, והפחד הזה, אתם יודעות, הרי לגברים, אנחנו גברים, זוגיות לא מכרו לנו כמשהו כל כך נפלא. לא, זה פשוט מפחיד, אנחנו מרגישים שאנחנו בכלא, האפשרויות מצטמצמות, מה אנחנו מרוויחים כל כך? למרות שאנחנו הכי מרוויחים, בסופו של דבר. אבל לא מכרו לנו את זה טוב, אז גברים מפחדים, אז מתי הוא באמת יחליט לעשות את הצעד? כשהוא ירגיש לאובדן שלך, הפחד מלא לא להיות איתך יותר, מלאבד אותך, הוא גדול על הפחד שלו ממחויבות. מתי זה קורה? כשנפרדים. אז פתאום אין לו אותך, ופתאום הוא מרגיש שהתקדמת, וזה מה שאני אומר תמיד לנשים, ברגע שהם מרגישים שהתקדמת, והוא עשוי לאבד אותך, פתאום אולי יש לו את הסוויץ'. הכאב לאבד אותך גדול על המחויבות, והוא רוצה פתאום להתחייב. זה כאילו המקום. עכשיו, האם לקבל את הגברים האלה? אוקיי, אז נגיד שהוא אחד מהסיבות האלה, שהוא באמת מתחרט, שהוא איבד אותך, באמת הסיבות הגיוניות האלה, כמו שאמרנו, היו סיבות אובייקטיביות בפאזה של החיים שלו, או שהוא היה צעיר מדי ועוד לא מוכן, או שהוא מפחד ממחויבות, ועכשיו הוא הבין שבלעדייך מאוד קשה לו, אז הפחד של להיות בלעדייך, הכאב של להיות בלעדייך, גדול על הכאב שהוא מרגיש ממחויבות. האם להחזיר אותם? אז אני אומר, כשאנחנו נותנים להם לחזור, ואם אנחנו נותנים להם לחזור, זה לא בגלל שהם פתאום רוצים לחזור. עכשיו הם צריכים לחזור במעמד אחר. מה זה מעמד אחר? בואו נבדוק רגע. בואו נבדוק לא אם פתאום הרגש שלך השתנה ואתה נורא נורא רוצה. זה לא חוכמה, כשאנחנו נורא רוצים משהו, אז וואו, פתאום הוא בא עם גיטרה מתחת לבית שלך, זה לא בעיה לקחת גיטרה ולבוא מתחת לבית. אני לא דורש מעמד. בואו נראה אם אתה מתחיל אותי קביל, לכן להחזיר אותו במעמד אחר. אתה עכשיו מחזר קדימה, בואו נשתה קפה, בואו נלך להצגה, בואו נראה מה קורה, בואו נראה שאתה עקבי בזה שאתה רוצה אותי. בואו נחזיר אותם במעמד יותר נמוך, שנייה אחת. אני לא נגד להחזיר אם זה המקרים האלה, אבל לראות שבאופן עקבי הוא מראה רצון. זה לא היה איזה גחמה של רגע להרגיש שאת שוב שלו. לא, אני לא שוב שלך, ואת לא נותנת את עצמך ישר, ולא חוזרים למקום שבו היינו. לא, אין המקום שבו היינו, יש מקום חדש. אני התקדמתי, יש מקום חדש, עכשיו אתה מחזר. בוא נראה מי אתה. בוא נראה, אתה ברעיון ראשוני שוב בחברה שלנו. זה שפעם עבדת פה, לא מעניין אותנו. אנחנו בודקים אותך מחדש. זה הדרך. לבדוק אותה מחדש, לא לך, וזה נשאיר שנטייה, נגיד, הכל הולך לו, אוקיי, אני מחזירה אותו, בום, חוזרים לאותו מקום. לא, סליחה, אני יכול לישון שלך, לא, מה פתאום? אבל פעם ישנת פה, כן? פעם הכל היה אחרת. עכשיו בוא נצא למסעדה, נראה.
נראה שאתה עקבי ברצון שלך, שזה לא איזה גחמה, או שפתאום היית לבד, או היית בודד, או לא יודע מה קרה לך. בוא נראה שאתה עקבי, שהבנת משהו, שמשהו השתנה. ואז יש מקום, אוקיי? אז אם המקרה שלכם יותר מורכב מזה, אתם מוזמנות ליצור איתי קשר, נעשה את העבודה הזאת ביחד. אני ממש מציע לעשות איתי חמישה מפגשים, סט של חמישה מפגשים, שיקחו אותך מאיפה שאתם נמצאים היום, למקום אחר, לגבי הביטחון העצמי, הערך העצמי, להיות עצמי, להיות בציר הכוח. אני גם מאוד ממליץ על הקורס שלי, רק 285 שקלים, מחזיר אתכם לציר הכוח, 40 סרטונים שהם בשום מקום אחר, לא ביוטיוב, לא בפייסבוק, לא בשום מקום, בטח לא בטיק טוק, שם יש רק צרצרים. כל יום סרטון עם איזה דף עבודה, זה ייקח אתכם מהר מאוד למקום של ציר הכוח, אני מאוד ממליץ, מחיר מאוד זול, לינק כאן. חוץ מזה, תראו איזה יום יפה, קיץ בחורף, תמיד אנחנו צריכים לחזור לרגע הזה, ולא משנה איזה צרות יש לנו להגיד, וואו, רגע, רוח בווילונות, איזה כיף, איזה כיף עכשיו, איזה נעים עכשיו, כל הבעיות זה מהחפירות שלי על כל מיני נושאים, שנייה לחזור לכאן ועכשיו, לא אמרנו לא לטפל בזה, אבל שנייה לחזור לכאן עכשיו, נשימה, כאן ועכשיו, הכל בסדר, שיהיה לכם יום.